אחרי כל השנים איתך עכשיו אני מבין, הפכת אותי אדם יותר טוב, ולך ליפי מוקיר תודה, תמיד תהי לי יחידה, סוף ימי אתן לך הכל, אני אתן לך הכל. שאי אפשר להשיג כרטיסים, אני וכל החברים שלי ניסינו להשיג כרטיסים להופעה הראשונה, וראינו שזה נפתח ביום ראשון בשעה 9:00, היינו על הטלפון, אי אפשר להשיג כרטיסים. האתר קרס. כל 12,000 הכרטיסים למופע הקרוב של עומר האדם מזלו אתמול תוך 14 דקות. ייתכן שמדובר בשיא ישראלי חדש. הטלפונים היו דפוסים כל הזמן, ניסינו 150 שיחות. ואז שענו לנו, אמרו לנו שנגמרו כל הכרטיסים. הטירוף סביב עומר אדם רק הולך ומתגבר. בשבוע שעבר הוא פתח מופע במנור המבטחים, החמישי שלו שם בתקופה האחרונה, שהפך סולד אאוט תוך 40 דקות. גם אצל אנשים פרטיים שכן הצליחו להשיג כרטיסים למופע והחליטו למכור אותם ברווח, אי אפשר היה למצוא כרטיס. היי, לגבי הכרטיסים לעומר אדם זה עוד רלוונטי? לא, לא אחי, נגמר אחי, תנור מלא. כבר? כן אחי, אני אומר לך, פרסמו אותי, זה חמש תוך שנייה אחי. וכמובן היו כאלה שניצלו את ההזדמנות למכור כרטיסים במחיר מופקע. היי, לגבי הכרטיסים לעומר אדם זה עוד רלוונטי? כן. מה המחירים? 500 לכרטיס. זה לא ל-240 כרטיס רגיל? מה זה שונה לך כמה לכרטיס? את מוכרת אותו פי שתיים. אין כרטיסים, אתה רוצה או לא? כמה כרטיסים יש לך? 5. אני מוכנה עכשיו לשלם 600 שקל לכרטיס. אני יודעת שזה סכום מטורף, אבל אנחנו מוכנים לשלם את זה. שלום, לגבי הכרטיסים לעומר אדם זה עוד רלוונטי? באמת נשארו לי 3. באיזה מחירים? 400 לכרטיס. שזה מה שעולה בפועל 200 שקל? כן. אם אני לא קונה עכשיו, בטח יקנו תכף. אני מאמינה שכן, אז בכל שנייה ממתינה. הייתי בודד והלכתי לשוטט מול ירח מר. הבוקר יצא דואט חדש וראשון של שלמה ארצי ועומר אדם, לא הפסקתי לחפש אותך שמו. קליפ זכה כבר למאות אלפי צפיות תוך פחות מ-12 שעות. כשצופים בשלמה ארצי ועומר אדם צופים יחד בקליפ שלהם, קשה להשתחרר מהמחשבה שייתכן שליורש של שלמה ארצי, המוזיקאי האהוב בישראל, קוראים עומר אדם.